האישה שמלווה את הבחירות בארץ ובעולם, ועכשיו גם את הבחירות בדווקא דנציגר. ערב טוב לך, דינה קמח. ערב טוב גם לך, דנציגר. וראשית, אני מוכרחה לציין... רק ברשותך, דינה קמח, אם תוכלי מעט להגביר את קולך, נודה לך מאוד. בטח! אז כפי שהתחלתי לומר, אני מוכרחה לציין שמצב הסקרים מצביע על כמה אפשרויות, ומבחינה סטטיסטית הממצאים לא ממש ברורים. הנה, לפי הסקר הזה, על פי תרשים העוגה הזו, אנחנו רואים ש75% מהתלמידים לא יודעים לאכול עוגות. ובסקר אחר, ואני מקווה שלא יצעקו עליי שוב כי יש לי אוזניים רגישות כפי שאתה רואה, כאן למשל בתרשים הפירמידה הזו אנחנו יכולים לראות ש90% מהתלמידים עובדים קשה כמו בני ישראל במדבר. נכון, ולא קרה להם כלום. 40 שנה במדבר ולא איבדו את התקווה. עוד לא עבדה תקוותי. וכאן למשל בתרשים הזה הסקרים מוכיחים שתלמידי דנציגר עומדים להתפוצץ מכאן, והם שואלים מדוע כל המפלגות הן רק של מורים? מדוע אין אף אחת מהמפלגות שמייצגת אותם כתלמידים? מה? להם אין בעיות? זאת מבא שלך דינה, מבא שלך שאין לך בעיות. הרי פעם מתעסקת רק בסקרים וסטטיסטיקות, אין לך תלמידים על הראש. לעולם לא פותחת סוגריים. אולי? אפילו לא יודעת מה זה לכנס איברים ולאשר זווית. אתה אומר לה? מוסרים לי באוזניה שישנה חבורה של תלמידים שמפגינים מחוץ לאולפן ומאיימים להתפרץ לכך. מה? הם כבר כאן. איזה סרוטה, את אחותי, את כבר בתוכנית טלוויזיה, את לא רואה? מתנדבת עליך, לא תסתכלי בבית העלמא. אדוני המנחה, כפרה עליך, גם לי יש מה להגיד. בית ספר איתי זה בית ספר שלא מודדים אותך על איפה המכנסיים מגיעים, ואיזה לעג, ועוד איזה צמה. כי אני, נשמה, משקיעה בתופעה החיצונית שלי. חשוב לי לבוא בבוקר טיפ-טופ, ולא כמו איזה קיבוצניקית עם צ'וצ'ולינה ונעלי פלאגיום.
כן כפרה, צודקת. אנחנו לא רוצים בספר משעמם, לא רוצים שיאמר עלינו במילים יפות כאלה, ואם בא לי אני אומר, ושמשהו לא בראש לי אני אומר, ולא את הסיפורים על טוביה חלבן, יוסי העגלון ושלום הלחם. אז מה אתה אומר? נכון? לא התכוונתי עליך, מה הבעיה שבכלל שלום עליכם? אני לא מבינה. אנחנו לא בספר. ספר? מישהו זוכר מה זה? גם שלי, בערבית אומרים כיתב, יעני, אנו מתבקו לי לענו משלה חביבתי. אני עלית לארץ, ישר לפה בקריית שמונה, ואני ידעת, יש בית ספר טובה כאן. אז אני פה בסל קליטה, ללמוד, והרים שלי נתנת לי ללמוד פה. וחשובה ששגיע הרציונל של בית הספר. בית הספר היהודי, הבנת את זה? כן, אני להבין מה זה יהודי. זה מאוד קל להק של עברית. אני לא להבין איך אתם לעשות את זה בגיל 8 ימים. אני אמרתי את זה כמה פעמים. כמה פעמים? כל הבנים שלי אמרו את זה. מה את יכולה? אני? לימוד, ילדים בדרך, זוכרים? אם לא נזהרים, בסוף יצא עכשיו. תקשיבו, אני לרגע לא חשבתי שזה מה שיקרה. בסך הכל שלחתי מכתב בילום שף שיש נורא שמבטיח פרס לבית הספר שיציע ולא ידיעה לי לבית הספר. אני לא חשבתי לרגע שזה מה שעשיתי לכל העניין הזה. אז אתה רוצה להגיד לי שאתה אחראי לכל המהומה? מה? ושאין שום תרומה? ושזה מעשה מרמה? מה? בלבד? ושכל זה לא נכון? זה לא נכון! זה לא נכון! מה, זה לא נכון? איזה דבר לתרום לכם, לא מבין? אוי, המקרה הזה ממש מזכיר לי שיר יווני בשם איתקה. לא, קונסטנטיניוס אריסטופנס. אם אתה יוצא לדרך לאיתקה, תקש פרח מסך מאוד. שופע הרפתקאות, קובע דעת,
אל תראה את הסטריגונים והקיקלופים. אל תראה את פוסידון אותו. לעולם לא תפגוש אותם בדרכך. עם מחשבתך ניסה, עם רגש מעולי עם בנפשך, ואל גופך יגיד. אם אתה יוצא למה נשבר את כל הזמן האלה? יודעת מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו, אנחנו לא יודעים להעריך את עצמנו. אנחנו צריכים להבין שהאידיאלים שלנו נמצאים כבר בתוכנו. רק צריך לגלות אותם. צריך פה מלח. עד כאן תוכניתנו להם, ואל תשכחו שיש לנו שכבה נהדרת. לילה טוב, שלום לכם.